טוב חברים, אז הצצה סופר נדירה להגיע לגריד, להגיע לגריד של המוטו 2. שימו לב לכל הצוותים כאן שמתחילים להתארגן להם. מעבר לבנות היפות יש פה ערימות של מתח. האופנועים מונעים עכשיו בצד השני של המוסכים, והם יגיעו לכאן, יסתדרו על הגריד לפי מקצה הדירוג שהיה להם. הנה כבר אתם רואים את הצוותים של כל יצרן, או יותר נכון כל קבוצה, אחרי שהם הניעו את הרוכב שלהם, מגיעים לכאן, מסתדרים להם על הגריד, כל אחד לפי הרוכב שלו, ומתכוננים לקבל אותו, לראות שהכל תקין, הכל בסדר. ומכאן בשניות כולם נעלמים כמו וקומים לתוך המוסכים. והנה איקר, איקר הרוכב הבכיר של הקבוצה הגיע עכשיו. אנחנו נאחל לו דש, יותר נאחל לו בהצלחה, ואנחנו נמשיך עם זה אחר כך. תמשיכו לעקוב.